מהתסריט הזה. כי אם הרצוג יהיה ראש ממשלה, העולם שוב ילך לישון. ושוב יתחיל משא ומתן, המשא ומתן הכי ארוך בהיסטוריה, והרצוג יצטלם עם מחמוד עבאס, וציפי לבני תצטלם עם אבו עלה, ושוב העולם יחכה וימחא כפיים ויריע, וכל התוכניות להפעיל לחץ על ישראל, סנקציות, מועצת הביטחון, כל זה ייכנס למקרר, והחודשים יעברו, והשנים יעברו, ואנחנו נגלה שאין שום חדש תחת השמש, וזה התסריט הכי אופטימי. נכון שמבחינה פנימית, אני חושב שמפלגת עבודה בכל זאת תהיה אווירה קצת אחרת. ייפסקו החקיקות האנטי-דמוקרטיות, הגזענות תרד במשהו, אין ספק, האווירה תשתנה בארץ. אבל זה לא מספיק בשביל תקווה גדולה, זה לא מספיק בשביל מהפכה. והתסריט השני הוא כמובן תסריט שהימין ממשיך למשול בארץ הזאת, שאולי הוא תסריט יותר אופטימי, כי אולי באמת הגענו לרגע של העולם נמאס. ואני מוכרח להודות כאן, כמו שאני מודה בתל אביב, ואני מחכה לרגע הזה. אני לא רואה שיבוא שינוי מתוך החברה היהודית-ישראלית. אני לא רואה מצב כזה, אני לא רואה מי שינהיג שינוי, ואני לא רואה סיבה לשינוי. החיים בישראל טובים מאוד, המוחות שטופים מאוד, התקשורת שוטפת את המוחות, ואני אגע בזה עוד מעט. למה שיבוא שינוי? ליהודים בישראל טוב מאוד בסך הכל. למה שיבוא שינוי? והשינוי יכול כרגע לבוא רק מבחוץ. ויש עכשיו תהליך. אם מפלגת העבודה תעלה לשלטון, זה שוב יעצור את כל התהליך, אני חושש. ובזה אל תבין אותי לא נכון, אני כמובן מעדיף שמפלגת העבודה תעלה לשלטון. אבל בואו נניח לבחירות האלה עכשיו בצד, ונלך רגע לתמונה היותר כללית. אני נולדתי בתל אביב, אני הייתי יציר טיפוסי של מערכת החינוך הישראלית, של התקשורת הישראלית. ב-67, שאתה עוד לא נולדת, עלי, אני הייתי בן 14, ונסעתי עם ההורים שלי לשטחים, מערת המכפלה, שכם, חברון, הכותל, אקסטזה. הייתי חלק מהאורגיה הלאומנית דתית, לא ראיתי אף פלסטיני, ראיתי רק את המקומות שחזרנו אליהם, ששחררנו אותם. הייתי ילד שטוף מוח, אחר כך הייתי צעיר שטוף מוח, שירתתי בגלי צה"ל, אחר כך עשיתי דבר עוד יותר נורא, ו4 שנים עבדתי עם שמעון פרס, בסוף שנות ה-70, תחילת שנות ה-80. ורק בסוף שנות ה-80, כשהצטרפתי לעיתון הארץ, האינתיפאדה הראשונה, התחלתי במקרה לגמרי לנסוע לשטחים הכבושים. דדי צוקר פעם הזמין אותי לבוא לראות, וכמו פרפר אל האש, החלטתי שאת הקריירה שלי אני הולך להקדיש לסיקור הכיבוש הישראלי. ומאז 30 שנה כמעט, אני לפחות פעם בשבוע בשטחים, אם לא עוצרים אותי, כמו שעצרו אותי בשבוע שעבר, אולי שמעתם, מנסה לא לכתוב על הפלסטינים, לכתוב עלינו הישראלים, על מה שנעשה בשמנו, על מה שאנחנו מעוללים. וזה כמובן תפקיד מאוד כפוי טובה, כי רוב הישראלים לא רוצים לדעת ולא יודעים שום דבר על מה שקורה חצי שעה מהבית שלהם. בדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, עם הצבא הכי מוסרי בעולם. לפעמים אני אומר לחבריי, או קצת צניעות, בואו נגיד שצה"ל הוא הצבא השני הכי מוסרי בעולם, לא הכי מוסרי,
נגיד הצבא של לוקסמבורג זה הצבא הכי מוסרי, וצה"ל הוא השני הכי מוסרי. בכל זאת 400 ילדים הרוגים בעזה, בואו נגיד שני הכי מוסרי. הישראלים מגיבים בתוקפנות, איך אתה מעיז בכלל? ברור שזה הצבא הכי מוסרי בעולם. במצב כזה לספר על הכיבוש לישראלים זה כמעט לדבר עם עצמי, זה לנהל דיאלוג עם עצמי ועם קומץ קוראים של עיתון הארץ, אבל אני החלטתי שאני לא אוותר, כי יבוא יום ומישהו ישאל את הישראלים איפה הייתם שכל זה קרה. אולי הילדים, אולי הנכדים, יום אחד הם ישאלו איפה הייתם. ואני לא רוצה שיהיה מצב שאנשים יגידו לא ידענו שכל זה קורה, לא ידענו. אז לפחות הקוראים של הארץ יכולים לדעת ולא יכולים ליהנות מהלוקסוס הזה של לא ידענו מה קורה חצי שעה מהבית שלנו, 3/4 שעה מהבית שלנו. עכשיו אתם מכירים יהודים ישראלים, אני יהודי ישראלי, אנחנו יודעים שהיהודים הישראלים הם לא מפלצות, באמת שלא. כל פעם שיש איזה אסון בעולם, ישראל היא מיד הראשונה לשלוח סיוע, בית חולים שדה, משלחות, מתנדבים. לא עם של מפלצות, ושנים אני שואל את עצמי, איך זה יכול להיות שעם שהוא בסך הכל עם בסדר, יש יותר טובים, פחות טובים, לא מפלצות. איך זה שבשמו נעשים הדברים האלה? ופעם אחת במחסום קלנדיה, לפני הרבה שנים, שהוא לא נראה כמו היום, פתאום נפלה לי התובנה. עמדתי שם, היה יום גשם, עמדו חיילים, היה מלוכלך, מטונף, אפילו אני זוכר גופות של חתולים, זבל, אשפה, לא גג, לא ברז, לא שירותים. בשנים ההם אז, אני מדבר על בתקופת האינתיפאדה הראשונה. שאלתי את עצמי, למה אין פה שירותים? גג למאות האנשים שחיכו שם. למה? בעיה תקציבית? ואז קלטתי את מה שאני מאז מבין כהסבר הכי טוב להתנהגות של הישראלים. הבנתי שאנחנו לא רוצים לשדר לחיילים שעומדים שם את המסר שמי שעומד מולם הם בני אדם כמוהם. כי אם הם בני אדם כמוהם, עלולות לצוץ שאלות. אם הפלסטינים שעומדים שם הם בני אדם כמונו החיילים, כמוהם החיילים, יתחילו לעלות, לפחות אצל חלק מהם, שאלות של מוסר, של בזכות מה, בזכות מי, עומד שם ילד בן 19 ומחליט מי יעבור, מי לא יעבור, בתוקף מה, בזכות מה. אבל אם נשדר להם את המסר שזה לא בני אדם בדיוק כמונו, אז אין שאלות של זכויות אדם, מוסר, דברים כאלה. ובהדרגה התחלתי להבין ששם המשחק האמיתי הוא הדה-הומניזציה של הפלסטינים. ואני לא בדקתי את זה אף פעם באופן שיטתי, אבל אני מוכרח להגיד כאן שהרושם שלי שכמעט כל הישראלים, ימין ושמאל, צעירים ומבוגרים, חילונים ודתיים, לא תופסים את הפלסטינים, וכשאני אומר פלסטינים אני מתכוון גם כמובן לפלסטינים אזרחי ישראל, לא תופסים אותם כבני אדם שווים אליהם, ואני מתנסח בזהירות. לא בדיוק שווים, לא בדיוק בני אדם, על זכויות כמובן אין מה לדבר. ובזכות הדה-הומניזציה הזאת אפשר להמשיך בכיבוש, שבואו נקרא לילד בשמו. אנחנו מדברים על אחד המשטרים הכי ברוטליים ואכזריים שקיימים היום בעולם. אין היום הרבה משטרים ברוטליים, טוטליטריים ואכזריים כמו הכיבוש הישראלי בשטחים.
יש לו תקופות יותר קלות, עכשיו קצת יותר קל, תקופות יותר קשות, אבל באופן בסיסי אנחנו מדברים על רודנות, על דיקטטורה צבאית אכזרית. והיא קיימת ומתאפשרת, והישראלים חיים איתה בשלום, בגלל כמה סיבות, והסיבה הראשונה, הם לא בני אדם בדיוק כמונו. הסיבה השנייה להסביר את ההתנהגות הזאת, ואת האדישות מול ההתנהגות הזאת, היא שאצל מרבית הישראלים היהודים, שוב, אין לי הוכחות לכך, אבל אני מספיק שנים חי בארץ הזאת, קיימת באיזשהו מקום התחושה שאנחנו היהודים באמת העם הנבחר. אנחנו באמת עם סגולה. אנחנו באמת הכי טובים והכי מוסריים, ואף אחד לא יגיד לנו מה לעשות. לא רק זה, אלא אנחנו הרי גם הקורבנות הכי גדולים בהיסטוריה, בגלל השואה. וכמו שהגברת גולדה מאיר אמרה את זה, אחרי השואה ליהודים מותר לעשות מה שהם רוצים. זה טבוע עמוק מאוד אצל כל ישראלי. תשאלו ישראלים למשל על החוק הבינלאומי. החוק הבינלאומי נולד אחרי מלחמת העולם השנייה, בעקבות מה שקרה במלחמת העולם השנייה. ויגידו לך ישראלים, החוק הבינלאומי זה מצוין, אבל ישראל זה מקרה מיוחד. למה ישראל זה מקרה מיוחד? תדבר עם הישראלים על 60,000 פליטים סודנים ואריתראים. 60,000, זה הכל. הגבול סגור, אף אחד לא נכנס יותר. בירדן יש עכשיו 1,000,000 פליטים מסוריה. בלבנון יש 100,000, בטורקיה יש 100,000. ירדן היא לא מדינה יותר חזקה מישראל, לא כלכלית, לא חברתית, גם לא לבנון. וישראל עם 60,000 פליטים, 60,000 סודנים ואריתראים, תראו מה אנחנו מעוללים להם. ואז אתה אומר לישראל, תראו, כל העולם מתגייס לבעיה הזאת של הגירה, של פליטים, של מבקשי עבודה. נגמר, 60,000. ישראל לא יכולה לקלוט 60,000. לא, ישראל זה מקרה מיוחד. היא לא תעמוד בזה. ואתה מנסה להגיד, אבל פליטים, מלחמת העולם השנייה, אנחנו היינו פליטים, ההורים שלנו היו פליטים. לא, ישראל זה מקרה מיוחד. והתפיסה הזאת של ישראל מותר, מה שלמדינות אחרות אסור, היא חובקת כל תחום. החל מהצטיידות בנשק, שכמובן לישראל מותר להצטייד בהכל, ולכל שכנותיה לא מותר להצטייד בכלום. דרך היחס למשפט הבינלאומי, שאומר בצורה מפורשת, אין בכלל מקום לא להסברים, לא לוויכוחים, לא לפרשנויות. הכיבוש הוא פשע, ההתנחלויות הן פשע, מעצר של פלסטינים מהשטחים בבתי כלא בתוך ישראל הוא עבירה על החוק הבינלאומי. זה הכל דברים מאוד מאוד ברורים. קריאת מחצבים בשטחים, עבירה על החוק הבינלאומי, כי אתה אסור למדינה הכובשת לכרות מחצבים בשטחים הכבושים. האחריות של המדינה הכובשת היא לביטחונו, לבריאותו, למערכת החינוך של העם הכבוש. ישראל כמובן לא עושה דבר בעניין. הכל דברים מאוד מפורשים. אבל לא, אנחנו מקרה מיוחד. החוק הבינלאומי לא חל עלינו. וכך במשך עשרות שנים, אנחנו כבר מתייחסים לתקופה שנמשכת, אם נספור מאז 67, 47 שנים, ומותר גם ללכת חזרה ל-48. אנחנו ממשיכים לכך, והישראלים חיים בשלום, מאוד מרוצים מעצמם, מאוד בטוחים במוסריות שלהם,
מאוד מאמינים שכל מי שמעיז לבקר את ישראל, אם זה מתוך ישראל אז הוא בוגד, ואם מחוץ לארץ אז הוא אנטישמי. ותראו מה קרה במלחמה האחרונה בעזה. אם ניקח רגע את המקרה שלי בתור דוגמה, אני לא אוהב לדבר על עצמי, אבל תיקחו את הדוגמה של המאמר שכתבתי על הטייסים. אני כתבתי מאמר על הטייסים בעופרת יצוקה, במבצע הקודם בעזה, כמעט את אותו מאמר. נתתי כותרת אחרת, אבל זה היה אותו מאמר. כי אני חושב שהטייסים הישראלים נושאים באחריות, גם הם, לא רק הם כמובן, אבל גם הם נושאים באחריות למה שהם עושים, לפשעים שהם עושים בעזה. כתבתי, זה עבר בשלום. ועכשיו כתבתי את אותו מאמר לפני כמה חודשים, ב-14 ביולי השנה, ונהיה בית משוגעים, ואני הייתי צריך, העיתון שלי היה צריך לזכור אנשי ביטחון שישמרו עליי ולא יכולתי לצאת מהבית. ואז הבנתי מה קורה לחברה הישראלית בינתיים. איך אנחנו מדרדרים מבפנים. לא רק ביחס אל ערביי ישראל, ביחס לכל מיעוט, כולל מיעוט רעיוני. מה שהיה מותר להגיד לפני 3-4 שנים, כבר אסור גם להגיד עכשיו, או אסור לכתוב. הנכס הכי גדול של מדינת ישראל במשך שנים בחוץ לארץ היה ישראלית דמוקרטית. האמת היא שהיא הייתה דמוקרטיה לאזרחיה, ובעיקר לאזרחיה היהודים. היא מאבדת גם את זה, את הנכס הכי גדול שלה. בשטחים, שזה החצר האחורית של ישראל, אל תספרו לי שיש היום הפרדה בין מה שקורה בשטחים לבין מה שקורה בישראל. זאת ישות אחת, זה כל כך הרבה שנים ביחד. ישראל כבר כמעט פי 3 יותר שנים עם הכיבוש מאשר בלעדיו. אף אחד לא יכול להגיד שהכיבוש הוא זמני. אני עוד זוכר שב-67 לא ידענו איך לקרוא לשטחים. כמה מכם אולי זוכרים את הוויכוח שהיה, אז איך נקרא לשטחים? הימין אמר שטחים משוחררים. כמעט אף אחד לא העז להגיד שטחים כבושים, כמעט אף אחד לא. וברדיו מצאו איזה פשרה וקראו להם השטחים המוחזקים, כאילו שזה באופן זמני. היו אפילו כאלה שהציעו פשרה, השטחים המשוחזקים. קצת משוחררים, קצת מוחזקים, נקרא לזה משוחזקים. אבל היה ברור אז שהעניין הוא זמני. היום אף אחד לא יכול לקחת את זה ברצינות, שהעניין הוא זמני. וכך הגענו למצב שיש מדינת ישראל עם חלון ראווה שהיה לפחות עד לפני כמה שנים יחסית סביר, עם דמוקרטיה, ודאי דמוקרטיה מלאה ליהודים, עם קיפוח של הערבים, אבל עם סוג מסוים של מראית עין של דמוקרטיה גם לערבים, אזרחי המדינה, וזה בחלון הראווה. ובחצר האחורית, החשוכה, רודנות מהסוג הכי ברוטלי, עם משטר שאי אפשר לקרוא לו אחרת מאשר אפרטהייד. זה נראה כמו אפרטהייד, זה מדבר כמו אפרטהייד, זה מסתובב כמו אפרטהייד, זה אפרטהייד. איך נקרא לפיסת ארץ שחיים בה שני עמים, לעם אחד יש את כל הזכויות, ולעם השני אין שום זכות? איך לקרוא לזה אם לא אפרטהייד בשטחים? אני לא חושב אגב שבתוך מדינת ישראל יש אפרטהייד, עדיין לא. אבל בחצר האחורית בוודאי שזה אפרטהייד. אני פעם אירחתי פה משלחת של פעילי זכויות אדם מדרום אפריקה.
נסענו למחנה בלטה, בשכם, וכשחזרנו שאלתי אותם, נו, אפשר להשוות? הם אמרו לי, זה הרבה יותר גרוע. זה הרבה יותר גרוע ממה שהיה אצלנו. כמה מכם כבר יודעים שאי אפשר להיות חצי בהיריון? או שאישה היא בהיריון, או שאישה היא לא בהיריון. אין משהו באמצע, אין דבר כזה. לפעמים אולי היינו רוצים שיהיה משהו כזה חצי הריון. אין דבר כזה. לא היה ולא יהיה חצי הריון. לא היה ולא יהיה חצי דמוקרטיה. אין דבר כזה. או שמדינה היא דמוקרטית, או שהיא לא דמוקרטית. וכמו שניבאנו כל השנים, ידענו שאם בחצר האחורית מתרחש מה שמתרחש, זה ישפיע גם על חלום הראווה, אין בכלל ספק. וזה מה שקורה עכשיו. במהירות מבהילה, השטחים נכנסים לישראל, הגזענות הופכת ללגיטימית. מנחם בגין היה יוצא ממליאת הכנסת שמאיר כהנא היה מדבר. מאיר כהנא היה מנודה בכנסת אפילו על ידי הימין. היום מאיר כהנא יושב בליכוד, מדבר מתוך הליכוד, והוא לגיטימי. לגיטימי לגמרי. זה מחלחל פנימה במהירות מבהילה, וזה לא יעצור בשום מקום. זה לא יעצור בערביי ישראל, כפי שזה לא עצר אצל הפלסטינים בשטחים, וזה לא יעצור אצל השמאלנים. זה פשוט יהפוך גרוע יותר ויותר. את כל זה מלווה אדישות ישראלית, וכשאני אומר ישראלית אני מתכוון ליהודית ישראלית, מסוג שגם הוא עניין אולי לפסיכיאטרים. האדישות, השאננות, המילה שלום כבר מזמן לא על השולחן, המילה כיבוש כמעט אף פעם לא הייתה על השולחן. אתם יודעים, מגיעים אורחים מחו"ל, עיתונאים זרים, הם פשוט לא מבינים על מה מטריד את הישראלים, על מה הם מדברים בכלל. שהם לא יודעים כלום על מה שקורה חצי שעה מהבית שלהם, לא מעניין אותם בכלל. הכיבוש בכלל לא נושא, השלום בכלל איבדו עניין. ואז אתה שואל, לאן הולכים? ואני כבר מזמן אימצתי לי את השיטה הכי טובה עם אנשי ימין, אני ממליץ לכם גם כן. לא להתווכח עם הימניים, רק לשאול אותם. הכל יהיה כמו שאתם רוצים. לאן הולכים? מה יהיה בעוד 20 שנה? יהיה, ההתנחלויות יישארו, הכל יהיה כמו שאתם רוצים. מה בעוד 20 שנה? מה בעוד 10 שנים? מה אתם רוצים שיהיה בעוד 20 שנה? ואין תשובה. אמר לי פעם סאיב עריקאת, אני לא אשכח את זה, הייתי איתו בטנג'יר באיזה כנס במרוקו. הוא אמר לי, תשמע, אני פגשתי את כל ראשי הממשלה ושרי החוץ והביטחון של ישראל. היו כאלה שהיו מוטרדים מהביטחון של מדינת ישראל בעוד 300 שנה. אבל עכשיו יש ראש ממשלה, הוא התכוון לנתניהו, יש ראש ממשלה שכל מה שמעניין אותו זה החדשות היום בערב. עם זה אני לא יכול להתמודד. אתה לא מבין לאן הימין רוצה להגיע, לאן, מה הם חושבים שיקרה? שהפלסטינים בשטחים ייעלמו, הם הרי מבינים שזה לא יקרה. אפילו השיטה של למרר את חייהם ושהם יעזבו, גם זה לא עובד. כמו שאנחנו ממררים את חיי הפלסטינים בשטחים, אני לא רואה שזה מביא לעזיבה.
אז מה הם חושבים שיהיה? ובכן, אני חושב אני יודע מה יהיה, ואני בעיקר יודע מה לא יהיה. חבל לי מאוד, והלוואי ואני טועה, ואני חושב שרעיון שתי המדינות אפשר להתחיל לשכוח ממנו. את הרכבת הזאת איחרנו. ההתנחלויות קמו כדי לסכל את הרעיון של שתי מדינות, והם הצליחו. סיפור הצלחה. אני לא רואה שום מנהיג ישראלי שמפנה 600,000 מתנחלים, או 500,000 מתנחלים. לא רואה את זה קורה. ואין מדינה פלסטינית בלי לפנות 500,000 מתנחלים. אין דבר כזה. הלוואי ואני טועה, ואם מישהו ישכנע אותי שהעניין של שתי מדינות עדיין אקטואלי, הלוואי. אני לא חושב שזה המקרה. אני חושב שמי שמדבר היום על שתי מדינות רק רוצה להרוויח זמן. בשביל למסס את הכיבוש עוד יותר, בשביל לבנות עוד התנחלויות, וליצור מצב באמת בלתי הפיך. בדיוק כמו שנתניהו דיבר בנאום בר אילן על שתי מדינות, ולא התכוון אפילו לרגע. הרי נורא קל לבחון אם ישראל באמת מתכוון לשתי מדינות או לא. לא צריך לעשות תמונת רנטגן. אם ישראל בונה עוד מרפסת אחת בהתנחלויות, אין לה שום כוונה לשתי מדינות. פשוט מאוד. מדינה שמתכוונת לפנות את השטחים לא בונה מרפסת בשטחים. מכיוון שישראל מעולם, לא ממשלות העבודה ולא ממשלות הליכוד, מעולם לא הפסיקה לבנות בהתנחלויות, זולת פרקי זמן קצרים מאוד. זאת אומרת שישראל מעולם לא התכוונה ברצינות לצאת מהשטחים ולו לרגע. לא חתני פרס נובל לשלום יצחק רבין ושמעון פרס, לא שרון ולא בגין, לא נתניהו ולא שמיר, אף אחד לא התכוון ברצינות לצאת משם, כי אף אחד לא הפסיק לבנות בהתנחלויות. נורא פשוט. וזה הצליח. והיום, לפי דעתי, אנחנו עומדים במצב שפתרון שתי המדינות משמש כעלה תאנה כדי למשוך עוד זמן. רוב הישראלים אומרים בסקרים שהם בעד שתי מדינות, אבל כמובן לא עכשיו, כי אין פרטנר. אתם זוכרים את הימים שאמרו, הבעיה היחידה זה יאסר ערפאת. רק נתפטר מיאסר ערפאת יהיה שלום. נו, התפטרנו מיאסר ערפאת, ועלה אבו מאזן. הוא חלש מדי, אי אפשר לעשות איתו שלום. הוא אפרוח בלי נוצות, איך אפשר לעשות איתו שלום? ערפאת היה חזק מדי, עבאס חלש מדי, אי אפשר לעשות איתו שלום. אחר כך אמרה ישראל, אם רק ייפסק הטרור, נעשה שלום. אבל אי אפשר, כל עוד יש טרור, אי אפשר לדבר. נפסק הטרור, לא קרה כלום. ואז קרה הנס השני הכי גדול, חמאס נראה. טוב, עם חמאס אף אחד לא חושב ברצינות שנעשה שלום. ועכשיו קורה נס עוד יותר גדול. יש לנו דאעש, ברוך השם. איתם ודאי אין מה לדבר. ובכל הזמן הזה ההתנחלויות נבנו, ולדעתי האופציה של שתי מדינות יורדת או ירדה. אני לא רוצה להגיד יורדת, יש בכדורגל זמן פציעות, אולי אנחנו עוד בזמן פציעות, למרות שאני, אם אני להיות ישר, אני לא רואה מצב שהאופציה של שתי מדינות עדיין קיימת, עדיין רלוונטית. אבל אני אשמח מאוד, כי אני חושב שזה הפתרון הכי נכון. הוא רק פשוט כבר לא אפשרי. ואז אנחנו נשארים עם מדינה אחת. כפי שאנחנו, אגב, כבר 47 שנה. פתרון המדינה האחת זה לא עניין לעתיד. אנחנו היום מדינה אחת. שבחצר האחורית שלה יש מה שיש, ובחצר הקדמית יש מה שיש, אבל זו מדינה אחת. ואז השאלה היחידה שתעמוד על הפרק, גם מול העולם, גם מול עצמנו, זה איזה מדינה היא תהיה. או שהיא תהיה מדינת אפרטהייד, כפי שהיא מתקדמת והופכת, או שהיא תהיה דמוקרטיה.
אין דבר שלישי. עכשיו, תתקנו.